אנחנו חיכינו הרבה זמן לניצחון כזה בבית על מכבי תל אביב, שהיא קבוצה קודם כל טובה מאוד, יריבה ספורטיבית שלנו. גם היום נכנסנו לפיגור מאוד מאוד מוקדם, אתה יודע, נפגע לנו קצת הביטחון, אבל ראיתי שהשחקנים לא מאבדים את הרוח גם ברגעים האלה. נלחמנו על כל כדור והיינו מאוד מאוד אגרסיביים, היינו מאוד מאוד מסודרים, היינו מאוד מאוד סבלנים גם בחצי הראשון שלא שחקנו טוב מבחינת התקפה, אבל ידענו לשמור על העקרונות של המשחק בכל מה שאמרתי, והחצי השני כבר היה יותר טוב מבחינתנו. הגענו להזדמנויות, עשינו, חזרנו ואחר כך עשינו מהפך, מה שלא עשינו מזמן, ובאמת ניצחון כזה יכול להוביל אותנו דרך יותר טובה, לאמונה, לביטחון, דברים שקבוצת כדורגל צריכה, במיוחד קבוצה שאתה יודע, יש בה ותיקים מאוד מאוד טובים, אבל יש בה גם הרבה מאוד מאוד צעירים. משחק ההתקפה לא מדאיג אותך אבל? אני חושב שבחצי השני כבר נראינו יותר טוב בהתקפה, ואני מאמין שאם נביא עוד שחקן אחד נראה יותר טוב בהתקפה, אבל גם השחקנים האלה מסוגלים. ראינו היום את החצי השני שהיה באמת שונה מהחצי הראשון. נכנס אמנם שחקן צעיר מאוד, אבל הוא רץ לשטחים, הוא פינה, עזר לקטן לבוא ולבוא מאחורה, וטורג'מן נכנס טוב, וורד נכנס מצוין. ככה שגם היום הגענו למספיק הזדמנויות בחצי השני, ובסופו של דבר זה גם נכנס. אני חושב שהייתה לו הופעת בכורה מוצלחת. הוא הראה שקט, ניסיון, משתלב מהר מאוד, והוא שיפר אותנו בכל מה שקשור בהנעת הכדור מאחורה, בסדר מאחורה. הוא שחקן טוב ומנוסה. אני אמרתי גם לפני, זה לא ריאלי נכון לעכשיו לדבר על המקום הראשון, אבל אנחנו רוצים להשיג את אחד מהכרטיסים לאירופה, רוצים להצליח בגביע המדינה, רוצים לשמור על הדרך שלנו, שזה להמשיך תוך כדי. מכבי חיפה היא קבוצה מאוד מאוד תובענית, אבל תוך כדי, אני לא מכיר הרבה קבוצות במשחק כזה שלוקחות שחקן שיש לו יליד 94, שהוא נכנס במחצית ומשנה את המשחק, או טלב, או סארי, או הרבה מאוד שחקנים צעירים שנותנים לנו תקווה, וזה התשתית של הקבוצה הזאת.